הטיפ של היום מבוסס על מאמר באתר פסק דין. עסקת מתנה, מתי אפשר להתחרט? הענקתם לילדיכם דירה במתנה, אך מיום שקיבל לידיו את חוזה המתנה החתום, הוא החל להתנהג כלפיכם בצורה מחפירה, והחלטתם שאתם רוצים את הדירה בחזרה. מתי אפשר להתחרט? כיצד ניתן להחזיר את הנכס ומה מומלץ לכלול בחוזה? כאן כותבת עורך דין יעל פרי את מה שכתבה עם התשובות לכך. אז כולנו יודעים מהי מתנה, מדובר בהענקת דבר, דבר מה, כסף, טובין, נכסים וכדומה, בחינם. בעולם המשפט יש אפשרות לעגן הענקה כזו בחוזה מיוחד המכונה חוזה מתנה. אז איך מתחרטים? החוק מונה מספר עילות המאפשרות לבית משפט לאפשר לנותן מתנה שהתחרט לחזור בו תוך שחררו מהתחייבות חוזית. הראשונה, מקבל המתנה לא שינה את מצבו בהסתמך על התחייבות. השנייה, השבת המתנה נובעת מהתנהגות מחפירה של מקבל המתנה כלפי נותן המתנה. השלישית, מצבו הכלכלי של נותן המתנה השתנה לרע. הילדים שלי קיבלו במתנה דירה, כל אחד. חצי בעצם ניתן מהחשבון המשותף על ידי גרושתי וחצי על ידי. היות והם מתנהגים במשך כשש שנים מאז שהתגרשתי בצורה מחפירה, אזי יש לי עילה לתבוע חצי דירה מכל ילד. איך עושים את זה? הולכים לעורך דין בענייני משפחה, המתמחה בענייני משפחה. במקרה שלי אני אתייעץ עם עורך דין גבע אילן, שהוא מומחה בנושא ענייני המשפחה. כן, אנחנו נבדוק האם יש לי עילה, יש, האם אפשרי, אינני יודע. מה שברור שהכסף נמשך מחשבון משותף של גרושתי ושלי, במלואו 100% של הכסף שימש קניית דירה ב-100% על שם כל אחד מילדיי. נחיה ונראה. אני מקווה שאצליח, ואם לא, אז לפחות ניסיתי. שיהיה לכם יום טוב, ולהבא, אם אתם רוצים לתת דירה במתנה, תעגנו זאת בחוזה ייחודי שמדבר על כל האפשרויות. החוזה יאפשר לכם בוודאות לחזור בכם מהעסקה, כאשר מקבל המתנה מתנהג אליכם בצורה מחפירה, או שאתם ירדתם מנכסיכם ואתם אין לכם כסף לחיות. הכסף של המתנה הזאת, גם אם הנכס דירה נרשם בטאבו, יחזור אליכם. בהצלחה.